היי שוב, אני נמצאת כאן עם חמודי ממצדת מגדלנה, שהרבה בלוגרים שלנו אוהבים מאוד מאוד לאכול שם. חמודי, מה יש לך להגיד לנו על האירוע הזה? איך התחושות שלך? האמת שאירוע מאוד מאוד מטורף. אנשים פה נהנים, מעפים בטירוף, המון המון יין, המון אוכל טוב. מה, איזה אוכל אתם מגישים? מה, כל שף שהגיע פה, יש פה 60 שפים שהגיעו מכל הארץ, שהם עושים אוכל מטורף, באמת, שכל אחד עשה אוכל, כל אחד לקח איזשהו תחום. למשל, אני עשיתי את המנה של הטלה, היו מסעדות שעשו דגים, היו מסעדות שעשו בקר. יש המון מבחר של אוכל, המון מבחר של יין, אין יותר טוב מזה, אין. מדהים, אנחנו נשמח להתארח אצלך במסעדה ולטעום עוד טלה. יום טוב, ביי.